איתנו על הבמה נמצאים אורחים מיוחדים, אני מאוד מאוד מתרגש, כבוד גדול. בואו נלך לפגוש אותם, שימו לב. ערב טוב למשפחת אלייב. ערב של בוקר טוב. אז כיף גדול שאתם איתנו. למי שלא מכיר, אתם משפחה מאוד מאוד מוזיקלית, אתם כבר 3 דורות שרים, מנגנים ביחד. מה תשאירו לנו הערב? רגע בשיר! אני רוצה קודם מכיר בך משפחה של אלייב. אני ז'ורג' אלייב. זה אישה שלי ז'ורג'יה. זה בן שלי הגדול, ז'ורג' הקטן. הוא מנגן על שרבוקה. זה אבא של נכד שלי, ז'ורג' בינוני. זה תאומים זהים, זזי וגגי. גגי נולד קודם, ב3 שנים. זה אלופו. הוא מנגן על קג'ון וטוף מרים. זאת מרים, היא מנגנת על קג'ון וטוף אלופו. זה נינים, הוא דוד שלי. שם שלו זה נינים. זאת בת שלי קטנה, בואי פה בת קטנה. גם מוכשרת, גם חכמה, בעיקר מוכשרת, לא חכמה. אחרון חביב. כלב שלנו, מה קוראים אותו? רקסי, למה הוא חום? רקסי, תבוא פה. הנה רקסי, משפחה מוכנה? משפחה לרקוד, משפחה לשיר, משפחה כבוד ולשיר. כן, תודה לכם, תודה. זה בהחלט היה שיר מאוד מרגש, תודה. שקט עכשיו בשוקו! אלייב לא בא עם אורח עם ידיים ריקות. עם אלייב לתת מתנה בשוקו, מתנה. תתחילו את המתנה. אחד יכולים להיות בעלים במתנות, זה אוכל בוכלי אורגינלי. אתה מוציאתם, תראי, זה סמסה, אתה רואה? וזה הדבר הזה, זה צ'יבוריקי. הדבר הזה זה בילישי, וזה פירוצקי. מה זה בדיוק? זה בצק עם דברים בפנים. אוקיי. קח תאכל פירוצקי. תודה. תאכל פירוצקי. תודה. תיקח את זה, תיקח את זה פה. תלוי את זה פה, בבקשה. אז אולי נשמע עוד שיר. תבלע! במשפחה אלייב לא מקבלים עם אוכל בפה. אנחנו נשיר עכשיו עוד שיר שכתבו אנטירם ואינסטגרם רוסטמון. בבקשה, בואו נשמע. היידה. למה לי חמור? ולמה לי גמר? יש לי זוג רגליים ללכת לכל מקום ולהשאיר. למה לוקד כמו ניו יורק? נמאסתי לרקוד שלך, אני רוצה לרקוד ברנדנס. אמא ז'ורג'ה, אומרת בבן שלך לא מדבר ככה באבא שלו. אני לא מדבר ככה באבא שלו. אתה רוצה עונש יושב באמבטיה עם כבש? אני רוצה לרקוד ברנדנס כמו פאפ דאדי. פאפ דאדי, תלכי בביתה שלך! תלכי בביתה. תלכי בביתה! אתה לא בן שלי יותר! תלכי בביתה. עכשיו ז'ורג' בינוני, תבוא! קח את זה, רצינו פאפ דאדי! רצינו פאפ דאדי! ז'ורג' בינוני, עכשיו אתה ז'ורג' קטן! הנה הוא לקח ממנו גם את הקשו. עכשיו זה, תשמור על זה טוב טוב. זה כלי עובר בירושה מסבא רבא. זה מסגרת עץ, אורן קווקזי נדיר. האור זה ממתי סבא רבא נלחם בידיים בחזיר בר. חזיר בר ניצח. סבא. אבא אלייב! אתה מסיק בבוכה עכשיו! אתה מסיים שיר שמח. משפחה מוכנה! אני רק בן אדם! באתי לעולם! אני לא כיסא! אני לא שולחן! לפעמים אוכל! לפעמים ישן! לפעמים רוקד! לפעמים נושם! לנשים!